סוף סוף אני מרגישה במקום בדיוק שאני צריכה להיות. כשדיברתי עם רונית, משהו פה בבטן התחיל לעבוד. משהו התעורר לי באינטואיציה. הבנתי שאני צריכה ללמוד אצלה. דרך שרונית מלמדת אותנו, שהיא ממש מחברת אותנו לעצמנו, שולחת אותנו לתוך הנשיות שלנו. כי זה לא רק העניין של לבוא להיות דולה, ללוות, אלא גם לעבור בעצמך תהליך שאת פשוט נולדת בו. הדולה שבך נולדת. יצאתי עם תחושת ביטחון אדירה. סל כלים עם ידע כל כך עמוק. כולם נותנות לנו את הביטחון הזה, היכולות שלנו כנשים, כמרפאות. זה בעצם קורס שכל אישה צריכה לעבור. עצם המקום הזה של אישה שמחוברת כל כך לרפואה הנשית העתיקה, לחיבור הנשי לעצמה, זה מביא אור גדול לעולם ורפואה גדולה לעולם. ללוות נשים, להעצים נשים, להיות ברגע הכי משמעותי של אישה בחיים, בשער הכי גדול שיכולה לעבור בו. אני מבינה יותר ויותר ויותר כמה זו זכות לעסוק בשדה המופלא הזה. זה מתנה להיות פה.